ברוכים הבאים ותודה שהצטרף לתחרות אכילת המרשמלואים השנתית. ועכשיו המתמודדים. מצד שמאל, נמרוד היום! מצד שני, גל, מלכת היופי של נהלל. המתמודדים יתכווצו, יתקפלו, יזללו, והכל כדי להפוך לאלופי המרשמלו. מוכנים? 3, 2, 1, fight! נמרוד נראה מאוד מרוכז. כל הכבוד נמרוד, תמשיך ככה. גל? גל נראית מאוד טוב. שני המתחרים שלנו לוקחים ברצינות את התחרות, וזה זמן טוב להגיד שהמנצח זוכה בפרס מתנת רפי רעפים, מגיעים עד הבית. סיימתי. בואו נראה. יפה מאוד, גל, זה ריק, חברים. יש לנו מנצחת, כל הכבוד לגל. מזל טוב. חברים, תודה רבה שהצטרפתם אלינו, ונתראה בשבוע הבא בתחרות אכילת הספינג' הלאומית. לילה טוב לכם. תמיד תמיד.